بعد يا اسكام كان ضرور. كان שלום לכולם, אנחנו בפרשת האזינו, והפרשה הזאת היא פרשה מאוד מאוד חשובה, תמיד קוראים אותה בחודש תשרי אחרי ראש השנה. לא יוצא שקוראים אותה לפני ראש השנה, ואנחנו נראה למה. כי ממש הפרשה הזאת מכינה אותנו, מחברת אותנו לכל העניין של החגים, ובואו נראה למה. אז קודם כל, מה שאתם רואים מולכם, זה איך נראה דף בספר תורה, חלק מהדף, בספר תורה של פרשת האזינו. אז קודם כל, אנחנו רואים למעלה את ה... למעלה פסקה, ששייך הפסקה שלמעלה מהמילה ועידה שייכת לפרשת וילך. ודרך אגב, ההלכה היא שהמילה ועידה חייבת להיות בראש העמוד. כך שמה שקורה, אם אתם שמים למה אנחנו רואים פה מולנו, אנחנו רואים מולנו מין דמות של כמו שער, כמו דלת. אוקיי, שיש פסקה למעלה ויש שני עמודים מהצדדים. בעמוד הבא, בספר תורה, מופיע בדיוק ההפך, שזה העמודים למעלה והפסקה הרחבה למטה. עכשיו, מה זה נותן לנו? כי זה נותן לנו כמה נקודות לחשוב עליהן, שכולן בעצם קשורות ומחוברות לעניין של התקופה שבה אנחנו נמצאים. אז קודם כל, השם של הפרשה זה האזינו. אבל אנחנו יודעים שהמילה האזינו, השורש שלה זה א', ז', נ', שזה גם השורש של השם של המזל, מזל מוזניים, זה גם בא מאיזון, וכדי שיהיה איזון, אז זה דיברנו בכל הפרשות והשיעורים האחרונים, כדי שיהיה איזון, אנחנו צריכים שלושת הקווים, ימין, שמאל ואמצע. אז איך מה שאנחנו רואים מול העיניים, כלומר איך שזה נראה בספר תורה, איך זה קשור לאיזון? מאוד פשוט. אנחנו זוכרים את הסיפור מפרשת בו, פרשת בו בספר שמות, יציאת מצרים, כאשר קורה את המכה, כאשר מגיעה או נוחת את המכה העשירית על המצרים. מכת בכורות. מכת בכורות זו מגפה. מתים בבת אחת, בלילה אחד, מתים בבת אחת כל כך הרבה אנשים. אוקיי? מה עושים עם ישראל כדי להגן על עצמם המגפה? אומר הזוהר, ודיברנו על זה כמה פעמים, אומר הזוהר, עם ישראל לוקח את הדם של הטלה, ומערב אותו עם הדם של ברית מילה, רוב בני ישראל לא מלו את עצמם בזמן שהיו עבדים, עבד פטור ממצוות, רק הלוויים מלו את עצמם, ככה המדרש אומר, והם מלאים את עצמם והם אומרים להם, תיקחו את הדם של הטלה, של שהעלו אותו לקורבן הפסח, ותערבבו אותו עם הדם של הברית, ומה עושים עם הדם הזה? צריך למרוח על המשקוף, הנה יש לכם פה משקוף, ועל שתי המזוזות, בדיוק אתם רואים פה שם משקוף ושתי מזוזות. אומר הזוהר, זוהי בעצם הדמות שהם ציירו של האות ה'. הדמות של האות ה', שהצורה הזאת נותנת איזון לאדם, נותנת לו איזון, והאיזון נותן לו הגנה. הנה, אנחנו בזמן של מגפה, קורונה, לא משנה איך שקוראים לזה, אבל זה מגפה. במי פוגעת המגפה? היא פוגעת בכל אדם באותה צורה? לא. רוב האנשים הם אפילו לא סימפטומטיים, רוב האנשים אפילו לא מגיבים לווירוס. מתי? יגידו לכם הרופאים, במי הווירוס פוגע? באנשים שהם יהיו בקבוצת סיכון. מה זה קבוצת סיכון? אנשים שהמערכת החיסונית שלהם לא מאוזנת. וברגע שהיא לא מאוזנת, בא הווירוס, מוציא אותה מהאיזון עוד יותר, המערכת החיסונית מתחילה להשתגע, ובעצם מה שהורג את הבן אדם, זה נקרא סערת ציטוקינינים. זה התגובת יתר של המערכת החיסונית, שזה מה שגורם לעודף לך, לסתימה של הריאות, וכל יתר הדברים שבעצם הם בעצם הסימפטומים הכי קשים, וגם ההורגים של המגפה הזאת. חוסר איזון. לעומת זה, אדם שהוא מאוזן, כי הרי אנחנו יודעים עוד פעם, יש קשר ישיר ומיידי בין חוסר איזון נפשי, לבין חוסר איזון של מערכת החיסון. זה הולך ביחד.
כאשר אדם מתאזן בחזרה, המערכת החיסונית מתאזנת, ואז היא פתאום עושה את העבודה לבד. אנחנו יודעים היום בצורה מדעית שלכל אדם יש מיליארדים, יש כאלה שמדברים על טריליונים של חיידקים ווירוסים שמסובבים לנו בגוף, ואנחנו מסתדרים איתם כל זמן שאנחנו באיזון. כלומר, יש מחקרים שאומרים שאפילו יש לנו יותר תאים של חיידקים בגוף שלנו מאשר אנחנו. כלומר, הרוב שמסתכל בבן אדם, הרוב הבן אדם זה בכלל לא הוא, זה חיידקים. וחלק מהחיידקים האלה אנחנו לא יכולים בלעדיהם. פרוביוטיקה וכן הלאה, יש כל מיני חיידקים שעוזרים לנו מאוד. אבל כשהמערכת החיסונית שלנו יוצאת מהאיזון, היא יוצרת צרות צרורות. וזה בעצם הסיפור. כל העניין שלנו זה איזון. ולכן, מה אנחנו עושים בהכנה לראש השנה ויום כיפור? לאזן. מה זה תקיעות השופר? לאזן. מה לאזן? ימין, שמאל ואמצע. אומר הזוהר, מה זה האות ה'? זה ימין, שמאל ואמצע. יש לנו קו ימין, זה ו' בצד ימין, יש לנו קו שמאל, זה ו' קטנה יותר בצד שמאל, ויש למעלה ו' שוכבת, הנה יש לנו שלושה ו'ים, וזה נותן איזון. דרך אגב, תשימו לב, אתם מסתכלים על התמונה, מצד ימין למטה, שורה שנייה מלמטה, אתם רואים כתובה ה' גדולה. למי שלא הבין את הרמז, יש שם ה' גדולה שעומדת כישות בפני עצמה. זה המקום היחיד בכל התורה שיש אות שעומדת עצמאית כמילה בפני עצמה. אוקיי? וקוראים אותה כמילה בפני עצמה. להשם תגמלו זאת. אוקיי? ההיא הזאת. נגיע אליה תכף. אז אנחנו רואים בתמונה הזאת שמולנו פעמיים את האות ה', שזה אמור לתת לנו את הכוח של האיזון. למה חשוב האיזון? מה קורה שהאדם לא מאוזן? בואו נסתכל על, על המילה עוד פעם. המילה היא האזינו, אוקיי? וכשאני מדבר על בן אדם ואני רוצה לעזור לו, אני יכול לדבר כמה שאני רוצה, אם הבן אדם לא מאוזן, הוא לא בהקשבה, הוא לא מסוגל לקבל שום דבר שאני אומר לו. למה? יש יותר מדי רעש פנימי. איזון זה דבר ראשון כדי לקבל, לקבל מה? בואו נראה מה לקבל. תסתכלו על, על מה שאתם רואים שוב על הדף. רוב התורה כתובה כמו הפסקה העליונה. שורות, שורות, צפופות של כתב. מה שחז"ל אומרים, מופיע בתלמוד, מופיע בכל מיני מקומות, כאשר עם ישראל מקבל את התורה, איך הוא מקבל את התורה? עם ישראל מקבל את התורה ככתבה, כאש שחורה כתובה על אש לבנה. רק בסוף ימיו משה רבינו כותב את התורה, 13 עותקים, עותק אחד נשמר במשכן, וכל יתר מ-12 עותקים ניתן לאחד מ-12 השבטים, לשמור עליו. אז היו 13 עותקים. בעותקים עצמם, זה הרי אנחנו יודעים, זה קלף לבן, שעליו כתוב בדיו שחורה. ישנו דיון בתלמוד, שפעם יהודי אלכסנדריה היה שם בכנסת ענק, מאוד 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 עשירים, הם רצו לכתוב ספר תורה באותיות של זהב. אמרו להם נגד ההלכה. למה? כי הספר תורה המקורי שעם ישראל קיבל בהר סיני, זה אש שחורה שכתובה על אש לבנה. מה זה אומר? נסתכל על זה כך. הדף הלבן מסמל את האש לבנה. מה זה האש לבנה? זה מסמל את האור של הבורא. ויאמר אלוקים יהי אור. האור הזה הוא לבן. צבע הלבן כולל בתוכו את כל הצבעים, ולכן האור הלבן מאיר עלינו, ומכל הכיוונים, מלוא כל הארץ כבודו, כל היקום מלא ממנו, אין מקום פנוי ממנו. אלא מה? כדי שאנחנו נוכל לקבל את, את האור הזה, אנחנו צריכים לבנות כלי. וזה האש השחורה. למשל, אם כל, למשל, אני עכשיו צריך ספל, אוקיי? אז יש לי ספל. מה אני לא נעשה? אני שותה ממנו.
גם הספל וגם השתייה, הם דיו שחורה. למה? מה שמחיה את הספל, כל אטום ואטום בספל, זה אנרגיה. גם את השתייה, זה גם אנרגיה. מה זה האנרגיה הזאת? מאיפה היא באה? אנרגיה של האור. בלי האור אין שום דבר. אמרנו כבר כמה וכמה פעמים, שמי שמבין, מבין באמת את חוכמת הקבלה, מבין שכל מה שאנחנו רואים זה כמו הקרנה תלת מימדית, שזה הכל חפצים, בעלי חיים, מציאות וכן הלאה, שזה עם הקרן תלת מימדי, שנותן תחושה של משהו אמיתי. כל מה שאנחנו עושים, סרטים וכן הלאה, אנחנו מנסים לחכות את המקור. המקור, כולנו בסרט. כולנו בסרט. שאלה עכשיו, מי שולט על הסרט הזה? אבל קודם כל שאנחנו נבין שאנחנו בסרט. ומה זה הדיו השחורה? הדיו השחורה, כשאני מסתכל על הכוס שאני החזקתי קודם, הכוס הזאת יחסית לאור אינסוף זה שחור. למה? כי זה מיעוט של האור אינסוף, ומכל האינסוף שנמצא פה ביקום, בכל מקום ומקום, מיעטתי את זה שזה רק כוס. ברגע שזה כוס, זה לא טבעת יעלום. ברגע שזה טבעת יעלום, זה לא חיפושית. ברגע שזה חיפושית, זה גם לא עץ. ואם זה לא עץ לבנה, זה, ברגע שזה עץ לבנה, אז זה לא עץ תותים או עץ דובדבנים. כל העניין שאנחנו נמצאים בעולם הצמצום. מה זה אומר צמצום? כדי שאני אוכל לראות משהו, אנחנו בני אדם מוגבלים, אני חייב שזה יהיה מצומצם. מצומצם מה זה אומר? שיש פחות אור, עד כדי שזה ממש שחור. אז הדיו השחורה, זה בעצם הכלים שמגלים את האור האלוקי ומצמצמים אותו. אבל תשימו לב, כשאנחנו מסתכלים עכשיו על הדוגמה, על החלק מהדף, מהתורה של פרשת האזינו, מה אנחנו רואים פה שהוא שונה? קודם כל, יש הרבה יותר לבן. הרבה יותר לבן. כי אין פה בלוק עמודה של כתב צפוף, יש פה כתב צפוף למעלה, אחרי זה שורה ריקה, זה הלכה לכתוב את התורה, ואחרי כן יש לנו שני עמודים מהצדים, ובאמצע יש הרבה לבן. כלומר, בחודש תשרי יש הרבה מאוד אור, הרבה מאוד לבן. שמאיר, בלי גבול, כמה חיים בורא עולם נותן לנו בראש השנה? כמה הוא נותן לנו בסרט ימי תשובה? כמה אור נותן לנו ביום כיפור ובסוכות? אין סוף של אור. אבל כדי שהאור הזה יתבטא בחיים שלהם, צריך לבנות כלי בן קיימה. כלי שיכול להחזיק מעמד, שלא יקרוס ברגע שהאור נכנס לתוכו. בואו נראה את זה כך. מה קורה כשאנחנו נכנסים לחדר ומדליקים את האור? מה שקורה, שנכנסת כמות אדירה של אנרגיה, אבל אז הפלוס משפיע, שזה המהות של הפלוס, המינוס לוקח, ובא נגד ואומר, רגע, כמה אנחנו צריכים? 5 וולט, 10 וולט, 200 וולט, 1000 וולט, כמה אנחנו צריכים? עכשיו, ואז יש מה שנקרא, יש התנגדות, שהקו האמצעי, הנגד, מתגבר, וההתנגדות הזאת יוצרת עבודה. בפיזיקה, אם אין עבודה, אין התנגדות. איך אנחנו יודעים? שלפעמים אנחנו נכנסים לחדר, מדליקים את האור, יש פתאום הבזק של אור יקרות וחושך. מה קרה? קו אמצעי לא עבד. אז הייתה השתוללות, היה היי, ואחרי זה נהיה ביי. אוקיי? ונהיה קצר חושך. כלומר, מדוע? כי פה לא היה איזון, ולכן ברגע שאין איזון בכלי, כי הפלוס, המינוס והנגד, הימין, השמאל והאמצע, מים, אש, אוויר, תקיעה, שברים תרועה, תקיעה, ברגע שזה לא מאוזן, הכלי לא מסוגל להחזיק את השפע, את האור, את העוצמה, והוא קורס. בהתחלה יש היי, ואחרי זה ביי, חושך. וככה זה עובד, אלה הם החוקים של המציאות. העבודה שלנו כבני אדם, זה לתקן את הדברים האלה, בעיקר בחודש הזה. ולכן בחודש הזה אנחנו רואים את העניין
בצורה מאוד חזקה. קודם כל, מה אנחנו רואים מולנו? שלושת הקווים, ימין בעמודה הימנית, שמאל בעמודה השמאלית, ומלמעלה את האמצע שמחבר בין אותם. תקיעות השופר של יום של ראש השנה, שוב, תקיעה זה קו ימין, חסד, מים, קו שמאל, זה השברים תרועה, גבורה, דין, וקו אמצעי, עוד תקיעה שמאזן ביניהם. תשימו לב, אוזן. אוזן זה גם עבר האיזון. ועבר האיזון, החלק הקריטי באיזון באוזן, מכיל שלוש קשתות. אם יש חס ושלום, בן אדם בעיה שמה, ירחם השם, זה נורא והיום, שבן אדם יאבד את האיזון, יש לו ורטיגו או טיניטיס, כל מיני דברים כאלה, ממה זה קורה? זה חוסר איזון, זה מצב של חוסר הקשבה, כי אנחנו בעיקר באנו לעולם כדי להאזין, וכדי שאנחנו נוכל להאזין. הבורא שולח לנו כל הזמן שפע, חוכמה, רמזים, לפעמים רמזים בעובי של פיל, אבל עד שאנחנו לא מאזנים את עצמנו, אנחנו לא יכולים לקבל שום יתרון. ולכן בימים האלה, מה זה העניין של עשיית תשובה? זה לחפש את החוסר איזון. איפה אני מפעיל את המינוס יותר מדי? מה זה? אני לוקח יותר מדי בחיים? לוקח יותר מדי. מה זה לוקח יותר מדי? למשל, אני לוקח יותר מדי כסף, או במערכות יחסים אני פה לוקח, ואני לא נותן כמעט כלום. ברגע שהמינוס יותר מדי חזק, והפלוס חלש מדי, יש חוסר איזון, קצר, ואז אין כלי, הכלי לא מסוגל להחזיק את השפע. ההפך, בן אדם נותן יותר מדי, והוא לא מקבל. הוא לא מאמין שמגיע לו, הוא קורבן, הוא מסכן, הוא מתייבש, כי הוא נתן ולא החזירו לו, וכן הלאה וכן הלאה. הוא לא יודע לשים את הגבולות. שוב, יש חוסר איזון, ואז אתה מרגיש את עצמך מושפל, קורבן וכן הלאה וכן הלאה. גזול והשוק לא עובד. העבודה של הבן אדם זה כל הזמן למצוא את האיזון, ופה זה מה שחשוב, שהנה באה עוד פעם פרשת האזינו, כדי ליצור אצלנו את האיזון. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל על זה מאוד כיוון, אז מה עושה ההי הגדולה מצד ימין למטה? ההי הגדולה, למדנו, יש שלושה גדלים של אותיות בתורה, יש small, medium ו-large. רוב התורה, כמו שאתם רואים, זה מדיום. יש, בפרשה הזאת יש גם יוד קטנה יותר למטה, לא רואים את זה פה, ויש את ההי הגדולה. אותיות קטנות זה מלכות, אומר לנו הזוהר, אותיות בינוניות, שזה רוב התורה, זה רמפין, כי התורה זה רמפין, אותיות גדולות זה בינה. כלומר, עצם זה שיש לנו חיבור לכוח של בינה, לכוח של העולם הבא, שהעבודה שלנו בעולם הזה, זה לסחוב, למשוך את העולם הבא לעולם הזה. פשוט מאוד. כלומר, אם בן אדם חושב שהאדם נועד לסבול צער ואיסורי, לא מתאים, זה לא המטרה. לא המטרה, מדוע אנחנו חוזרים שוב למילים הנצחיות של הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו, אחד מהמקובלים הכי גדולים שחיו אי פעם, שהוא מביא את האקסיומה הזאת שחייבים לחזור עליה שוב ושוב ושוב. היא מסכמת את הכל. מחשבת הבריאה היא להיטיב לנבראים. אני מסתכל על עצמי ואומר, עכשיו, טוב לי, לא טוב לי. אם רוב הזמן, אומר הרב אשלג, לא טוב לך, זה אומר שאתה עושה משהו לא בסדר. זה לא צריך להיות ככה. לא, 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 אנחנו לא באנו לעולם הזה להיענות, אנחנו באנו לעולם הזה לסבול, ואחרי שתסבלו, אתם תענו בעולם הבא. זה המצאה של מניפולציה פוליטית של ימי הביניים. אנחנו פה, אם הבן אדם פה, לא מאושר ולא שמח ולא מלא, ואין לו סיפוק, הוא עושה משהו לא בסדר, הוא לא הולך לפי החוקים, או שהימין שלו לא בסדר, או שהשמאל שלו לא בסדר, וברור שהקו אמצעי שלו לא בסדר. ולכן בן אדם צריך לעשות כל הזמן תיקון. ושאנחנו קוראים את הפרשה, זה לא פרשה נעימה. משה רבנו פה מכניס לעם ישראל, מה זה? הוא מכניס פה שטיפה. הוא נותן לנו את הפרשה. הלהשם תגמלו זאת עם נבל ולא חכם.
הלו הוא אביך קנך הוא אסך ויכונניך, זה אומר אתם כפויי טובה, אתם לא חכמים, וכל תכף ניכנס לאומר, אבל בעצם הוא נותן לנו תוכחה. תראו, חז"ל אומרים שהדבר, המתנה הכי גדולה שחבר יכול לתת לך, שהוא בא ואומר לך את האמת בפרצוף באהבה, ואתה מסוגל להקשיב לו. וכמו שאמרנו, מי שלא מאוזן, לא מסוגל להקשיב. כי יש לו כל כך הרבה רעש, אתה בא אליי מישהו ואומר לי, אני רוצה להגיד לך, יש לך בעיה, אתה לא בסדר. אם אני מאוזן, אז אני מאור. בוא תגיד לי, אולי אני אלמד מזה משהו. אם אני לא מאוזן, אני ישר מגיב בעצבים. למה מי אתה שתגיד לי? מה יש, אולי אתה תלמד? אולי הרי בורא עולם שולח אלינו כל מיני שליחים, כל מיני אמצעים, כל מיני דוגמאות של לעורר אצלנו, ויכול להיות שהוא יגיד, מה שהוא יגיד, הכל יהיה שקר. אבל תוך כדי זה שהוא מדבר, אני אתפוס איזה משהו שהוא לא, הוא לא לגמרי התכוון, אבל אני הבנתי. הרי כל מה שבא אלינו זה מתנות. גם הדברים שהם לכאורה לא נוחים. וכמו שאמרנו הרבה פעמים, בעיקר הדברים הלא נוחים, מכיוון שעוד לא קרה בהיסטוריה, שבן אדם עבר שינוי דרסטי לטובה באופי שלו, בזה שהוא יושב על מרפסת מול הים ושתה פינה קולדה. השינויים הדרסטיים קורים שאנחנו עוברים מצבים לא נוחים, לא נעימים, ואנחנו לא נשברים, ואנחנו מתמודדים ומתקנים את עצמנו דווקא בזמן האי-נוחות. אוקיי. אז בואו נראה מה זה אומר, כלומר, איך זה מביא אותנו למטרה, למטרה האמיתית של הקיום שאנחנו חייבים להאזן את עצמנו כדי להאזין, להאזין כדי לבנות כלי בר קיימה שיוכל להחזיק את השפע האדיר שמושפע עלינו ושוטף אותנו כל החודש הזה, כדי שאנחנו נוכל לבנות עצמנו מחדש. וכמו שאמרנו, בראש השנה ועל יום הכיפורים, אנחנו עוברים עכשיו בשלושה שבועות האלה, 22 יום האלה, אנחנו עוברים ממש טיפול 100,000. מפרקים אותנו, מנקים כל חלק ומרכיבים מחדש. אז מפרקים אותנו, עושים לנו נסירה. דיברנו על זה ביום, בהרצאה ליום כיפור. והנסירה מפרידה בין החסד לבין הדין, בין זרנפין לבין מלכות, בין הנשמה לבין הגוף, וזה מנקז את כל השליליות. אבל עוד דבר, זה מטפל בקו שמאל שלנו, שזה 10 ימים הראשונים של חודש תשרי, מה שנקרא, ושמאלו תחת לראשי. זה הקו שמאל שעובר עכשיו שיפוצים. נגמר יום הכיפורים, וימינו תחבקני עכשיו, מתקנים את הימין. ואיך מתקנים את הימין? בונים סוכה, וימינו תחבקני, איך נראית ימין מחבקת? הנה. ימין מחבקת, זה סוכה כשרה, שני קירות, וטפח, הנה הטפח היה. ואז אנחנו מקבלים חסדים עצומים. אנחנו צריכים להיות במצב של האזנה בחודש הזה, כי כשיש האזנה, אנחנו יכולים לקלוט. והאזנה, זה מתחיל מלכויות, להמליך עלינו את הבוס הגדול של החיים שלנו, את האור. כל מה שאני עושה זה כדי לשרת את המטרה של האור. ומהי המטרה הראשית של האור? מחשבת הבריאה היא להיטיב לנבראים. אני צריך להיות באיזון כדי שהאור יוכל למלא אותי. ואם אני לא באיזון, האור לא יכול למלא אותי. כמו שאי אפשר להזרים חשמל במערכת חשמלית שאין בה איזון. זה מסוכן, זה יכול לפוצץ אותה. אז אתה לא, זה לא לקיים את התפקיד של המערכת. ולכן, סעיף וב, בפירוש הסולם בזוהר, על הפרשה מביא אותנו לשלב הבא, שזה שלב מאוד עוצמתי של הבנה בפרשה. כתוב כך, האזינו השמיים והדברה. זה המילים הראשונות של הפרשה. רבי חייא אמר, זכאה חולקי דמשה אשריו, אשרי חלקו של משה, יתיר מכל נביאי עלמה, יותר מכל נביאי העולם. תחזי בורא, כתיב, שימעו שמיים ואזיני ארץ כי השם דיבר. שימעו שמיים, ישעיה דהוה יתיר חיכה למלכה. כתיב, שימעו שמיים.
משה דאב היתיר קריב למרכה כתיב האזינו השמיים. אז הסיפור הוא כזה, ישעיהו הנביא, שהיה נביא גדול, עצום, הוא גם כן אמר משהו דומה, בישעיהו פרק א', שימעו שמיים והאזיני ארץ. אבל הנה ישעיהו היה יותר רחוק מן המלך. כלומר, מי שממליך על עצמו את המלך ככל שהמלכה היא יותר גבוהה, כך אתה יותר קרוב למלך, שיווי צורה. ככל שאתה פחות מסוגל להמליך את המלך עליך, התקשורת היא יותר מרוחקת, ואתה מקבל פחות כי אתה מאזין פחות. אם אני מבין שכל מה שמגיע אליי, זה בא ממלך העולם, זה הכל מתנות, הכל לטובה, ואם אני באמת מאמין בזה, הדברים מתחילים להיראות ככה. כל היקום מתחיל להסתובב בצורה כזאת, ואז אתה רואה שהכל לטובה, וגם זו לטובה, רבי עקיבא, רבי יוסי גמזו, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו למדנו, באותה שעה שאמר ישעיהו, שימעו שמיים ואזין ארץ, כמה בעלי דין נזדמנו לשבור לו את הראש, יצא הכל ואמר, מי הוא זה שרוצה להריש עולמות? עד שפתח ואמר, לא אני, לא שלי, כי השם דיבר. אז זה לא אני, אני רק אומר מה השם דיבר. במשה רבינו מה כתוב? האזינו השמיים והדברה, אני ולא אחר, והדברה, ולא פחד. ותשמע הארץ אמרי פי, ולא מאחר. אין לו, משה רבינו לא מפחד. אשרי חלקו, אמר רבי אבא באותיות חקוקות לרבי אלעזר, זה מדרש. אמר, יש פה עוד יותר, אם מסתכלים על המילים, האזינו השמיים והדברה ונשמע הארץ, כאן נרמז השם הקדוש העליון. תסתכלו על המילים, האזינו, במילה האזינו, באמצע המילה יש יוד. יוד של יוד כ' ו' כאומר הזוהר. השמיים יש ה'. ואדברה יש וו, הנה יש לנו יוד כ' וו, ותשמע הארץ, יש בה ה' בארץ. בתוך המילים, משה רבנו מדבר, הוא מדבר בתור, אני עכשיו שותף לבורא פה. רגע, אתה בן אדם, אתה נבראת מטיפה סרוחה, אתה כלום וחטא נוצרת, זה ימי הביניים. אבל זה לא התורה. מה התורה אומרת? נבראנו בצלם, ואנחנו צריכים להוציא לפועל את הצלם הזה. אז איך שרבנו רב ניסים פרץ זכר צדיק לברכה, היה אומר, פעם שלומדים, לומדים את הזוהר, ולומדים את הארי הקדוש, ולומדים את כל הפירושים של כל הגדולי המקובלים, הוא שאל, למה אנחנו צריכים ללמוד את כל הדברים האלה? מה אני צריך לדעת? איך היקום בנוי? הוא אמר, אותו דבר. הנה, למשל, לדוגמה, בן אדם לומד תיאוריה. למה הוא לומד תיאוריה? למה הוא לומד איך את כל החוקים של נהיגה? למה הוא לומד על כלי רכב? כי הוא צריך לנהוג. אותו דבר, אנחנו לומדים את התיאוריה, איך זה עובד, איך זה בנוי, איך זה מכוון, כדי שאנחנו נוכל להפעיל את כל זה. זה בשביל זה הכל נברא. לכן חז"ל אומרים, בן אדם מגיע לשמיים אחרי 120, ואומר, ריבונו של עולם, למדתי חומש, למדתי רש"י, ידעתי את כל השולחן ערוך. אומר לו בורא עולם, תגיד לי, מעשה מרכבה למדת? מעשה בראשית צפית? אתה יודע איך בשביל מי בראתי את כל זה? בשבילך, שאתה תשתמש בזה, שאתה תבוא ותהיה שותף איתי בבריאה. בשביל מי בראתי את כל זה? ולמה שלחתי לך את כל הידע הזה? כדי שתלמד לשלוט בזה. כמו משה רבנו, השליח הנאמן. הוא לא עבד, מבחינת שלא אחד מושפל, ולא, הוא עושה את העבודה של רבו, של אדונו. מה הוא עושה? הוא בא לאזן את העולם. הוא מעוזר לאנשים להתאזן, הוא מעביר את הידע, הוא מעביר את הכוח, הוא מעביר את החוכמה, כדי שהעולם יתאזן. איך העולם יתאזן? שבני האדם ילמדו שכל אחד מאיתנו יש לו כוח של להיות בורא. כל מה שבורא העולם עושה, גם אנחנו יכולים לעשות. בורא העולם מחיה מתים. אליהו נביא יחיה מתים, אלישע הנביא יחיה מתים. יש עוד כל מיני סיפורים על זה. להוריד גשם, להשיב משיב אורך מוריד הגשם, אז היו כאלה גם כן, חוני המעגל, אליהו נביא. יש ממש חז"ל בצורה עקבית, מראים בגמרא,
ובזוהר, לא באנו לעולם כדי להיות פסיביים, קורבנות, מסכנים, סובלים. באנו לעולם כדי לעשות יד אחת עם בורא עולם, וכדי שאנחנו, הוא ברא את העולם, כמעט גמור, כדי שאנחנו נבוא ונשלים את הבריאה, ואז נרגיש שותפים, שנוכל להרגיש בורא. ולכן פה זה, האזינו השמיים והדברה, ותשמע הארץ עם רי פי. לכאורה, איזה חוצפה. אבל תראו את הכוח של משה. התורה שלו עומדת נצחית. הנה אנחנו קוראים את המילים שהוא אמר וכתב לפני 3,400 שנה, וככתבו וכלשונו, וכמו שזה נראה, ככה מול העיניים שלנו. וילד עברי יכול בכיתה א' להסתכל על זה ולהתחיל לקרוא את זה. מה שמשה רבינו אמר. אז יש כל מיני אנשים שמתפרנסים מלמצוא מה לא בסדר בתורה. אם זה עושה לכם פרנסה, נו מילא. אבל להקשיב לכם, שאתם תכתבו ספר שמשך 3,400 שנה, ילך וישפיע יותר ויותר על הערכים והאתיקה וצורת ההתנהגות של כל המין האנושי, אני אקרא את הספרים שלכם. בינתיים אני צריך לראות הוכחות בשטח. כשאני הולך לקרוא ספר, אני שואל הרבה פעמים כמה אנשים קראו את הספר. שלושה אנשים קראו את הספר, לא יודע, יש לי הספר, אתה יודע מה, זה נקרא ספרים אחרים. אני הולך לראות איזה משהו באינטרנט, איזה סרט. אני מסתכל קודם כמה אנשים ראו את זה. אם ראו את זה, זה כמה אנשים בודדים, או מיליונים, זה משפיע. אתה אומר, רגע, אם מיליונים ראו את זה, כנראה שיש בזה משהו. לטוב או לא רע, אבל יש בזה משהו. אבל אם אף אחד לא ראה את זה, כנראה שמי שראה את זה לא מספיק עניין אותו, הפסיק באמצע, לא ימליץ לאף אחד אחר, וזה נשאר ככה. אבל התורה, מי לא ממליץ? מי לא ממליץ? אם אנחנו הולכים לנוצרים, הם ממליצים על התורה. בלי התורה, אין עצמו. אם הולכים לאסלאם, הקוראן בעצמו אומר, כל מה שכתוב בקוראן מבוסס על התורה. כלומר, התורה יכולה בלי הקוראן ובלי הברית החדשה. הם לא יכולים בלעדי זה. אבל מעבר לזה, אם נסתכל על כל החוקות של כל המדינות שהוקמו בעולם, אין חוקה שלא מתבססת על ערכים של חמשת חומשי תורה ועשרת הדיברות. אין מצב כזה. ולכן, יש פה כוח אדיר. הכוח, ובזה משה רבנו רוצה להנחיל לנו את העוצמה הזאת, שאנחנו נהיה כבנים, כבנים בנף של מקום, בנים אתם לשם אלוקיכם, שאנחנו באים לראש השנה ויום כיפור, נבוא כמו בן שבא וחוזר לאבא שלו. אבל תשימו לב, אבינו מלכנו. זה גם אבא וגם מלך. גם אבא וגם מלך. מלך, למה הוא הבוס? ואבא, אבא אוהב את הילד שלו, מה לעשות? ולכן מלך אני צריך להקשיב לו, לקבל את ההוראות שלו אחרת. אוי ואבוי. ולכן, למה? כי זה החוקים של המלוכה. עכשיו, ולכן, העוצמה והעזה של משה רבינו כדי להראות, חבר'ה, זה מה שאני רוצה לתת לכם, זה תורת משה. איך להיות שותפים עם הבורא בבריאה? כי רק כאשר אנחנו מאזינים, רק כאשר אנחנו מאוזנים, רק כאשר אנחנו מאמינים, רק אז השפע יכול להיכנס ואנחנו יכולים להשתתף בהשלמה של הבריאה. מה זה השלמה של הבריאה? אנחנו מסתכלים מסביב ואנחנו רואים. אתה נכנס לאיזשהו מקום, יש אתה רואה מאוזן או לא מאוזן. אם יש חוסר פיקוח ויש חוסר טיפול, ויש לכלוך ויש בלגן ויש הרס לא... אתה רואה, יש פה חוסר איזון. אתה יודע שזו חברה שבה לוקחים יותר מה שנותנים. וזה ישר אתה רואה, אתה נכנס לעיר, אתה ישר רואה את זה. נכנס לארץ, ישר אתה רואה את זה. מה זה אומר? שכולנו יודעים שכל קבוצה של בני אדם, שיוצרים חברה, זה יכול להיות כפר, עיר, שכונה, חברה עסקית, עמותה, קהילה וכו', ההצלחה של אותה מסגרת תלויה, האם יש איזון בין הנתינה והלקיחה של בני הקבוצה. יש הרבה מקומות עכשיו בעולם, שמשהו לא מתפקדים.
אתה שואל השאלה, למה? יש ארצות עשירות בצורה לא רגילה. ונצואלה, רוסיה, ארצות עשירות באמצעים, בטבע, וזה מדינות שממש לא נעים לחיות בהן. יותר אנשים עוזבים מה שנכנסים. למה? והתשובה היא, אין איזון. יש אנשים עם עוצמה שלוקחים הרבה יותר ממה שהם נותנים. מה הבעיה? שהם מאמינים באידיאולוגיה שכמה שאני אקח יותר, יהיה לי יותר. הם לא מחוברים לתורה. מה אומרת התורה? יש לו מנה, רוצה 200, יש לו 200, רוצה 400, אף פעם לא יספיק לך. כשאתה לוקח, זה אף פעם לא יסביע אותך. לעומת זה, צדקתו עומדת לעד. אם אתה דואג לתת לפחות באותה מידה שאתה לוקח, ברגע שזאת האידיאולוגיה של חברה מסוימת, פה אנחנו רואים סיפור אדיר של הצלחה. ואז יש לכולם. אז זה מדינה, זה קהילה, זה חברה עסקית. ברגע שאנשים מבינים את זה, וזה אנחנו רואים פה בסוד של פרשת האזינו. אבל השאלה עכשיו, הרי מה, ממה פרשת האזינו בנויה? אם אנחנו מסתכלים, אני לא שמתי את זה פה, אבל זה שתי עמודות, סך הכל פרשה מאוד קצרה, שתי עמודות. עמודה הימנית, מתחילה עם ועידה, יש פסקה מוילך, ואז שתי עמודות ששייכות להאזינו. בעמוד הבא, יש עכשיו שתי עמודות, ויש עמודה שלמה בתחתית ששייכת לפרשת האזינו. ככה זה אמור להיות כתוב. ואז אנחנו רואים בעצם שזה בדיוק הפוך. פה זה הפוך, זה נראה כמו חטא, אוקיי? ובעמוד הבא זה נראה כמו נון, סליחה, יו של אנגלית. חטא הפוכה. אז אם אמרנו שהעניין שזה משתמל משולש, ימין, שמאל ואמצע, חסד, גבורה, תפארת, אז העמודה הבאה מסמלת כנראה את ההפך. נצח, הוד, יסוד. פתאום זה מזכיר לנו, רגע, זה מגן דוד. מה זה מגן דוד? מגן דוד זה בא במילה, מגן, שזה ראשי תיבות, מיכאל, קו ימין, חסד, מים, גבריאל, קו שמאל, גבורה, אש, ונוריאל, קו אמצע, תפארת, אוויר. הנה יש לנו מגן, מיכאל, גבריאל, נוריאל. אבל מה שחזל מלמדנו אותנו, המגן דוד זה לא מה שמגן, זה העיקרון, שכאשר אנחנו רוצים ליצור איזון, חייבים לייצר את האיזון בשני רובדים, בעולם הרוחני ובעולם הגשמי. איך אומר זו פרשת תרומה? יכול בן אדם לעשות עבודה ועמל עצומים של עבודה רוחנית, אבל אם לא מתנהג ביושר בעולם הזה, עם אנשים, חברים וכן הלאה, אז מה? לא יעזור. כלומר, האיזון חייב להיות בשני הממדים. הממד הרוחני, וממד ההתנהגות הגשמית. בדיוק גם, כמו שעוד סמל של המגן דוד, שזה, הרי, הסמלים של ישראל, יש את המגן דוד על הדגל, שזה, עוד פעם, שישה קצוות, שני משולשים, משולש עליון, משולש תחתון, חסד גבוה תפארת, משולש עליון, אברהם, יצחק ויעקב, נצח עוד יסוד, משולש תחתון, שזה משה, אהרון ויוסף, ודוד באמצע. אוקיי? אבל זה לא כל כך, לא מוצאים מגיני דוד בכל מיני מקומות, בחפירות העתיקות. זה יותר חדש. יותר אימצנו את זה יותר מאוחר בתור סמל שמשתמשים בו. באופן, בפרסיה. אבל מה שכן מוצאים, זה מנורה. ומה יש במנורה? יש שלוש מימין, שלושה נרות מימין, שלושה נרות משמאל, הנה שוב, מגן דוד, ובאמצע יש את ה... נר האמצעי, הנה נשו שוב מגן דוד. ולכן, את הסמל הזה מוצאים הרבה, בחפירות, בכל מיני מקומות וכן הלאה. זה בדיוק אותו דבר. המגן קורה כאשר אנחנו עובדים על האיזון בתוכנו. ואז יש את האזנה, ואז יש את הספיגה של האורות בכלי בר קיימא שיכול להחזיק את השפע של בריאות, פרנסה, והכי חשוב, שמחת חיים ותחושה של עץ החיים כל יום,
שזה בעצם התנאי החשוב. איפה עוד אנחנו רואים את שלושת הכוחות האלה? עם סגולה. מה זה עם סגולה? אומר הזוהר, סגול. מה זה סגול? ימין, שמאל, באמצע משולש. זה בעצם משולש, זה שלושת הקודקודים של המשולש. זה סגול. כנגד אברהם, יצחק, יעקב, הנה זה מופיע גם כן. למה? אתם תהיו לי עם סגולה, שעל ידי זה שאתם תתנהגו ככה ותעבדו ככה, אתם תהיו דוגמה, אתם תהיו הסגולה, הקטליזטור, כי לי כל הארץ, כי כל הארץ צריכים את זה, אני הבורא של כולם, גם הגויים הם ילדים שלי, אומר בורא עולם. אבל הם לא, כרגע לא מוכנים להזין. מה אמרנו על הר סיני? נעשה ונשמע. העברנו מספיק כדי להיות מוכנים להזין. עוד לא גמרנו להזין, הנה משה רבנו נותן לנו פה על החשבון. אבל לפחות היינו מסוגלים לקבל על עצמנו, אומר בעל הסולם הרב השלג, את העניין של ואהבת לרעך כמוך. הנה זה איזון. לא יותר ממך, לא פחות ממך, איזון. ואהבת לרעך כמוך. זה עניין של אברהם יצחק יעקב, זה עניין של המשולש. אוקיי? זה העניין של המשולש. קדוש, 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 שזה הכוח של להכניס את האיזון ביקום. למה אנחנו פה בעולם? כי אנחנו באנו להעביר את הבשורה הזו, להיות הקטליזטור, שעם החוקים האלה שיש בתורה, להעביר את זה לאומות העולם, והנה, עברו 3,400 שנה, מי לא שמע על החוקים של 10 הדיברות? לא תרצח, לא תגנוב. יש עוד עבודה, הרבה מאוד עבודה, אבל התקדמנו המון, וזה חלק גדול מהסיפור שלנו. בואו נמשיך. לכן, סעיף ת' שבא אחרי זה, רבי יצחק פתח, נראה כאילו לא קשור, תראו איך זה קשור. רבי יצחק פתח, הוא מצטט, כתפוח בעצי היער. שיר השירים פרק ב'. אשרי חלקם של ישראל מכל העמים עובדי כוכבים ומזלות. כי כל שאר העמים ניתנו לשרים אמונים שישלטו עליהם. מה הנה כתפוח בעצי היער? הנה עוד דוגמה של מה שאמרנו, דיברנו בראש השנה מאחד הסמלים של ראש השנה, תפוח. למה תפוח? כי בתפוח יש, באופן סמלי, לבן, אדום, ירוק. מה אם זה בתפוח ירוק רק? יש תפוחים שהם רק ירוקים. מה אם תפוח שכולו אדום? לא, הבנו את העיקרון. התפוח יש בו כוח אנרגטי רוחני סמוי, שמכל יתר הפירות שם בספירת מלכות, אומר הזוהר פרשת שמות, התפוח היחיד שהוא חסד גבורה תפארת. מה זה חסד גבורה תפארת? אברהם, יצחק ויעקב, ימין, שמאל ואמצע. חסד, דין ורחמים. יש בתפוח. ולכן, למה עם ישראל הוא כתפוח בעצי היער? כי עם ישראל זה עם סגולה, העם של התפוח, העם שיש בו את הלבן אדום ירוק, את היכולת לאזן. ולכן אנחנו רואים את הדחף העצום של יהודים במשך כל הדורות, להביא את המסר של הידע של האיזון לאומות העולם. להגיד את האמת, הדחף הזה מאוד מאוד היה חזק בתקופה של רבי שמעון, ובערך באותה תקופה, שאז היו מיליונים בעולם שהם היו בני נוח, כלומר הם שמרו תורה מצוות כמו שגויים צריכים לשמור. אלא מה? התהפך הגלגל. ואנחנו נסגרנו בתוך הגטו, ואומרים את הגטו, אפשר להוציא את היהודים מהגטו, אבל להוציא את הגטו מהיהודי זה קצת קשה. ושכחנו שיש לנו תפקיד להיות כתפוח בעצי היער. מה זה תפוח? שאנחנו צריכים להאיר לעצי היער את החוקים האלה של לבן, אדום, ירוק, של חסד, גבורה, תפארת, של ימין, שמאל ואמצע, של איזון. אתה לא יכול להיות קומוניסט, אוקיי? למרות שזה המצאה של יהודים, כי אתה לא יכול רק לתת. נגמר לך, אתה לא נותן יותר, ואז מה קורה? ברית המועצות פשטה את הרגל. אתה גם לא יכול להיות קפיטליסט חזירי, ורק לקחת. ולקחת ולעשוק את כולם, כי גם זה איכוס. אתה גם לא יכול להיות קומוניסט, איך זה קוראים לזה היום? רדיקל שמאלני, שאומר שהמדינה צריכה לתת לכל אחד כמה שהוא מבקש. אם לא בא לו לעבוד, שלא יעבוד. שהמדינה תממן אותו. מה יקרה אם כולם ייקחו?
ברור שהכל יקרוס, נכון? אי אפשר ככה. חייבים לעבוד בצורה של איזון בין הכוחות. הקומוניזם לא יציל את העולם, זה כולם יודעים, וגם הקפיטליזם לא יציל את העולם. אנחנו עדיין צריכים לעבוד על המסר של כתפוח בעצי היער, של קו אמצעי שמצד אחד, כמו שקהילות יהודיות תמיד, מצד אחד, מסחר חופשי, בלי הגבלות יותר מדי, זה דבר חשוב מאוד לפי הערכים של היהדות. כי זה חוקים של צדק. מצד שני, להיות מונופולים ולרמוס את הצרכנים, זה היהדות אוסרת לחלוטין. כי זה לא משתלם, הפשע לא משתלם. אבל, לאלה שחלשים ובאופן זמני לא יכולים לתרום לקהילה, הקהילה צריכה לעזור להם. לזקנים, ליתומים, לאלמנות וכן הלאה, יום אחד הם יתאוששו, או שהם כבר תרמו בעבר, אתה צריך לעזור לאלה שלא מסוגלים. אבל עצם העניין שצריך להמציא היגיון חדש לכלכלה, כי כולם יודעים שמה שיש היום לא עובד, ולכן אחת הסיבות, כמו שאנחנו יודעים, שלא עובדים בצורה מאוזנת, שהקו שמאל יותר מדי חזק, שאנחנו חיים בעולם של בא לי ובא לי ומגיע לי, אז מגיעה המגפה. אוקיי, ולכן, כל העניין של כתפוח בהצעה עכשיו מובן לנו. וזה מופיע בסעיף י. בואו ראה, הקדוש ברוך הוא כמו תפוח, שיש בו שלושה צבעים, לבן, אדום, ירוק. הרומזים על חסד גבורת תפארת. כנסת ישראל שהיא המלכות היא כשושנה. מהי שושנה? שנכללת משישה עלים. שושן, שושנה אמיתית, שושן, מה שנקרא היום שושן סחור, או לילי, באנגלית, אם הסתכלתם פעם על איך שושן בנוי, גם, דרך אגב, גם צבעונים, גם יקינטונים, שייכים למשפחה הזאת וכו', איך מסתכלים, כשמסתכלים על הפרח, אנחנו רואים שישה עלים, משולש עליון, משולש תחתון. כולם בנויים ממש כמו מגן דוד. כשושנה בין החוכים, מהי שושנה? שנכללת משישה עלים, בצבעיה לבן ואדום. כולם הם צבעים אדום ולבן, אמורים על דין וחסד. בקיצור, שהם שלושת האבות שמתחמים ביחד בתפוח. ורבי יצחק אמר, מאיזה מקום, סעיף י"ב, נכללה כנסת ישראל בשושנה, היינו באלו נשיקין של אהבה, שהמלכות נדבקה במלך העליון. אז לקחה משתי שפתותיו, שני שושנים, כפי שאמר שפתותיו שושנים. משום זה אמרה כנסת ישראל, ישקני נשיקות פיו, כי אז נכללת בשושנים. כלומר, מה כל המטרה שכל הימים האלה של עשרת ימי תשובה ושל ימי סוכות, הכל כדי להגיע בסופו של דבר, שיהיה ממש שושנה. השכינה, מה זה השכינה? שעם ישראל, שזה העולם הגשמי, המלכות, מתנשק עם בורא עולם, וזה החתונה של שבע הקפות של שמחת תורה. מה זה שבע הקפות? משולש עליון, שלושה, משולש תחתון, שלושה, מלכות, עוד אחד, שבע. וזה גם, זה גם השושנה. כל החיבור הזה, זה בעצם התכלית, כי כולנו צריכים לראות את עצמנו כחלק, וזה האזינו, היכולת להאזין, היכולת, ברגע שאתה מאזין, אתה יכול להתחבר. עוד דבר, שזאת שירה. למה זה כתוב בצורה שיש הרבה לבן? כל פעם בתורה שיש שירה, יש הרבה לבן. וזו שירה, זה כתוב במשקל של שירה. זה לא פרוזה, זה שירה. ועוד דבר שיש בשירה? בשירה אתה מקבל את החיבור מהמקצב, לא רק מהמילים, בעיקר מהמקצב. אז זה עניין מאוד מאוד חשוב של פרשת האזינו, וכל הכוחות שמתגלים שם. עכשיו, יש עוד סעיף מאוד יפה, סעיף יוטט. בואו ראה, דור אחרון שיצא ממצרים ידע הכל. כי משה גילה להם כל אלו 40 שנה שהיו במדבר. זה נקרא דור דעה.
כמו שאמרתי, למדנו, אמר רבי יצחק, ואף משה לא גילה זה, אלא ביום ההוא שנסתלק מן העולם, את הסודות הכי גדולים, דרך אגב, פרשת האזינו, אם שמתם להם בזוהר, יש שם תאיד רזותה. כי יש פה הקשה בין היום שמשה רבינו מסתלק מהעולם, ולפני זה הוא נותן לנו את האזינו, אוקיי? לבין האיד רזותה, שזה המתנה שרבי שמעון בר יוחאי נותן לנו ביום הסתלקותו מן העולם. ולכן, משה לא גילה זה, אלא ביום ההוא שמסתלק מן העולם, שכתוב בין 120 שנה אנוכי היום. יודעים שזה היה ביום ההולדת שלו. 120. ביום ההוא שמסתלק מן העולם ממש. ועם כל זה לא אמר עד שנתנו לו רשות, שכתוב, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת. וכשגילה, לא אמר אזינו ישראל, אזינו השמיים. ברגע שאנחנו קוראים את השירה הזאת, ברגע שאנחנו בונים את הקו האמצעי אצלנו, על ידי תרי"ג מצוות, על ידי עבודה בתורה וכן הלאה בלימוד, אנחנו מקיימים את השמיים ואת הארץ. וכי שירה נקראת, היה צריך לומר את התורה. למה הוא קורא לזה שירה? אמר רבי יצחק, שירה ודאי. מהי שירה? נמשכת ברוח הקודש ממעלה למטה. מתי בן אדם מחבר שיר? נופל עליו איזה, קוראים לזה מוזה. טוב, יש שירים שהם לא רוח הקודש, זה מוזה. איזה מוזה לא הכי, הוא יודע מה? יש שירים, אכלו לי, שתו לי, אהבתי אותה, היא הלכה, נשארתי, אני בוכה, כל מיני דברים. אני מדבר על שירה מהסוג הזה, שזה שירת היקום, שאתה קורא אותה ואתה מתחבר לתדר של היקום. שירה נמשכה ברוח הקודש ממעלה למטה. הדברים אלו כך שנמשרו ברוח הקודש ממעלה למטה, משום זה אמר משה שירה. הוא בורא כל מה, כמה שאמר משה, וקרא לעליונים, מטרם שהתחיל לומר מילה שכתוב, האזינו השמיים, ואחרי זה יערוף כמטר לקחי. כל כך למה? כלומר, המילים שלי יבואו כמו גשם. כל כך למה? משום כי שם השם אקרא. ומטרם שאמר דבר זה, הרעיש את כל העולמות. אני קורא בשם השם פה. כולנו, כולנו, הטבע והאדם, כולנו חייבים להבין את החוקים של היקום. כי ברגע שאני מבין את החוקים של היקום, אני שותף עם בורא עולם בבריאה, בהשלמת הבריאה. זוהי התכלית שלנו. אני לא בא ליום הכיפורים בבכי ובתחושה נוראית של מי אני ומה אני ואני כלום. אתה כלום? אז מה תקבל? כלום. אנחנו צריכים לבוא ביום הכיפורים במקום של איזום, לאזן את עצמנו כדי להיות, להמליך את בורא העולם עלינו. הוא רוצה שיהיה לנו טוב, אז יהיה לנו טוב. איך? אנחנו נלחם על זה, נלמד לתת ולקבל. לקבל על מנת לתת, להפוך כל רצון לקבל שהוא יהיה גם מנתינה, להפוך כל רצון לתת שהוא יהיה גם עם קבלה, לאזן את היחסים שלנו עם הזולת. אנחנו לא פה כדי לשמור טינה, אנחנו לא פה כדי להתנקם, אנחנו לא פה כדי לריב לנצח, אנחנו פה כדי לייצר גן עדן עלי אדמות. זה האזינו. כ"ב, למדנו בשי, שמע משה, האזינו השמיים ודבר, אני הזדעזעו העולמות. יצא הכל ואמר, משה, משה, למה אתה מרעיש את כל העולם? בכלל, אם אני אגיד עכשיו, האזינו השמיים, מי יקשיב לי בכלל? זה הכוח של משה. הוא אומר, כל העולמות מזדעזעים. למה אתה מרעיש את כל העולם? אמר, אתה בן אדם, ובשבילך ירעש העולם. פתח ואמר, כי שם השם יקרא. באותה שעה נשתתקו והקשיבו לדבריו. כלומר, מה התפקיד של האדם? לאזן את הבריאה. כשאנחנו לא מאוזנים, כל הבריאה יוצאת מהאיזון. כולם היום, תשימו לב, הדברים של הזוהר רואים היום. כל העולם יודע, יש בעיות של אטמוספירה, ויש בעיות של זיהום, ויש בעיות של התחממות, הכל בגלל שהחברה האנושית לא מאוזנת. ושנאה וכעס לא יפתרו את זה, אלא הרבה עבודה קשה של קירוב ולימוד וידע, ידע וידע, כפי שכתוב בישעיהו, מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. וברוך השם, אנחנו בדור שהדעה בכל מקום היא הולכת ומתפשטת. וצנזורה, נכון יש צנזורה, אבל
היום דרך האינטרנט כבר אי אפשר כל כך לעשות צנזורה. וזו העבודה שלנו, וזה המסר העצום שיש פה בפרשה הזאת, ובכל התורה כולה שעכשיו מגיעה לסיומה, עוד פרשה וזאת הברכה, כדי להכניס בתוכנו את הכוח של השלושה קווים, את הכוח של השקט הפנימי, של האיזון מצד אחד, ואת העצמה שבורא עולם מעצים אותנו, בניי, הכל תלוי בכם, זה בידיים שלכם, יש לכם את הכוח. תעשו את זה, איך מה ש... כמו שהזוהר אמר בפרשת ויקרא, המאמר של בסעיף שינבט ואילך, יש מאמר קריאת השופר, הוא אומר, תנו עוז לאלוקים. והזוהר שואל, מה, אנחנו צריכים לתת לבורא עולם עוז? לא, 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 לא. הכוח של הבורא הוא אינסופי, אבל בעולם שלנו אנחנו קובעים. וברגע שאנחנו מאפשרים לאיזון לשלוט ולכוח של הבורא להאיר לתוך העולם הזה, אנחנו נותנים כוח לאור של הבורא להאיר בעולם שלנו. כדי להאיר בעולם שלנו הוא צריך את האישור והרשות שלנו. ולכן אם אנחנו רוצים לעשות נחת רוח לבורא, תנו לאור הזה להיכנס. ואיך זה יקרה? הנה למדנו את החוקים. אז תודה רבה ושנה טובה וגמר חתימה טובה לכולנו. אלה הם בעצם הכלים של העבודה של כל החודש הזה, ועל היתר ראש השנה, יום כיפור וכולי, דיברנו בשיעורים הנפרדים. תודה רבה לכולם.